שלום לכם, אתם צופים וצופות במשחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת עם הסיפורים החשובים והמעניינים מן העולם. שלום לתמי שמע שמתרגמת לשפת הסימנים. בואו נתחיל מיד עם הכותרות של היום. לאסוף את השברים, הפרויקט של יד ושם שבאמצעותו ניתן ללמוד על יחסי שכנות בין יהודים ללא יהודים באוקראינה בזמן השואה. יחסי דת ומדינה בארצות הברית. כיצד המקרה של מאמן פוטבול שהתפלל עם שחקניו הגיע עד לבית המשפט העליון? וגם השינויים שעשוי להביא עמו המנהיג החדש של מפלגת השלטון בסינגפור. לאסוף את השברים. במסגרת הפרויקט הזה של יד ושם למסירת פריטים ועדויות, מתגלים כל שנה חומרים שהם גם היסטוריים, חיוניים לשמירה על זיכרון השואה, וגם אנושיים, גם זה חיוני לשמירה על זיכרון השואה. הפעם נדבר על מכתבים בין שכנים יהודים ללא יהודים באוקראינה. אורית נוימן, ראש מדור איסוף וקליטת פריטים וגביית עדויות, אחיון יד ושם, שלום לך. שלום רב. אז במסגרת הפרויקט הזה, ותכף נסביר בהרחבה במה מדובר, אתם קיבלתם מכתבים שכתבו שכנים לא יהודים ויהודים אחד לשני בזמן המלחמה. אז בבקשה. אז פרויקט לאסוף את השברים, מתקבלים פריטים אישיים מתקופת השואה, ביניהם גם מכתבים אישיים, מכתבים שאנשים שולחים ביניהם, זה יכול להיות מכתבים בין בני משפחה, זה יכול להיות כמובן גם מכתבים בין שכנים, ודיווחים מהמכתבים האלה, מכתבים האישיים, אנחנו לומדים לא מעט על קורות הסיפור האישי בתקופת השואה, ובמקרה הספציפי הזה שביקשתם שאני אציג פה, זה מכתבים בעלי אופי אחר, שבהם שכנים לא יהודים כותבים לשכניהם ששרדו את השואה, ומדווחים להם על קורות הקהילה ומשפחתם שנשארה מאחור. זאת אומרת שהם יודעים לומר על שכנים שלהם יהודים שלא חזרו מן השואה, והם מעדכנים את המשפחה ששרדה? נכון מאוד, נכון מאוד. במקרה הספציפי הזה, מכתבים שהתקבלו על ידי ורה שטיינברג, ממש לאחרונה אצלנו במסגרת המבצע, אז ורה מוסרת מכתב שנשמר על ידי דודתה סופיה, וסופיה שברחה מפלוטבה לכיוון מזרח, שרדה ברוסיה, ושכנתה יוצרת את הקשר, שכנתה טטיאנה, שכנה לא יהודיה, יוצרת את הקשר במכתב ומעדכנת אותה בקורות המשפחה שלה בנובמבר 41, בזמן הרצח של היהודי פלוטבה, וממש מדווחת לה על כל אחד ואחד מבני המשפחה שלה על רציחתם, ועד כמה המאורעות הקשים האלה השפיעו גם כן עליה, וזה באמת דיווח ממש מהשטח, דיווח אנושי מאוד, מהשטח שמצביע גם על הקשר האנושי בין שכנים. זהו, כי האם אנחנו יודעים אם הם בעצם עושים את המאמץ הזה לאתר את המשפחה ולכתוב לה, כי הם התבקשו על ידי השכנים היהודים שאמרו להם, אם חלילה יקרה לנו משהו, תודיעו להם, או שאנחנו אולי יודעים לומר, אם במקרה הזה הספציפי או מקרים אחרים, זו הייתה יוזמה אישית של להגיד, אני חייב לספר את זה למישהו. אז בחלק מהמקרים שאנחנו נתקלים בהם, זה באמת היהודים ששרדו, שולחים מכתב לשכנים ומבקשים דיווח. במקרה הספציפי הזה, טטיאנה יוצרת קשר באופן יזום ומדווחת לסופיה. וזה באמת מאוד מאוד מרגש, הצורך הזה באמת, למרות הקושי שבדיווח, לקחת את האחריות ולדווח. אנחנו גם רואים במכתב שהיא מתקשה לדווח. את רוצה אולי לצטט לנו משפט מהמכתב הזה? אחד מהציטוטים שאפשר לראות שבה היא מתקשה בדיווח, היא בעצם כותבת את המכתב גם לסופיה וגם למשפחה אחרת בקהילה, ובסוף היא אומרת, ביקשתי להעביר אותו אליכם, כי לא אוכל לכתוב מכתב מפורט כזה בשנית. וזה מצביע באמת על הקושי שבדיווח עצמו.
ובלילה ספק... זאת אומרת, על הקושי הנפשי של לעמוד במשימה הזאת. נכון. לא שהיא חששה לדווח על מצב של יהודים או להיות בקשר עם יהודים אחרים. זאת שאלה, יכול להיות שגם זה חלק מהעניין, כי גם במכתב היא מדברת על זה שהתייחסו אליה כמשתפת פעולה עם היהודים, אבל גם זה נראה שהקושי בלדווח, כי המכתב הוא קשה, באמת המכתב כן. המדווח הוא דיווח לא פשוט של רצח, רצח של השכנה, שכנים שהם רואים אותם במצב מאוד מאוד לא פשוט. וזה באמת מאוד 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 נוגע ללב, מאוד מציג באמת את הקשר האנושי בסופו של דבר בתקופת המלחמה. במסגרת הפרויקט לאסוף את השברים, גם אחד הפריטים שקיבלתם היה יומן, נכון? אז באמת מתקבלים לא מעט... חשב הרבה יומנים, אבל אני מדברת איתך על יומן ספציפי. מתקבלים לא מעט פריטים וסוגי חומר שונים, יומנים אישיים שנכתבו בזמן השואה, הפריט הספציפי הזה שדיברנו עליו, זה לא יומן, זה יותר ספר זיכרונות או ספר ברכות. בתקופה היא מאוד מאוד אופייני, האמת גם כשבילדותי היה מאוד אופייני שחברים שולחים אחד... אנחנו רואים אותו על המסך בזמן שאני מדברת. שחברים שולחים אחד לשני מעין זיכרונות כאלה של תזכרי אותי גם שתהיי גדולה. וביומן הזה שנשלח, שנכתב לרות צדקוני, רות צדקוני שומרת את אותו פנקס, חברותיה כותבות לה... איפה היא הייתה? חברותיה כותבות לה בספר זיכרונות, איפה שרות צדקוני מחזיקה את המחברת הזאת בטרזינשטאט. רות צדקוני במקור ילדה מגרמניה, ילדה יתומה. ההורים שלה התגרשו כשהייתה קטנה, אביה היה לא יהודי ואמא הייתה יהודיה, ובגלל קשיים משפחתיים היא נשלחת לבית יתומים, ואם הבית יתומים היא מגיעה בקיץ 42 לטרזינשטאט, זה בית יתומים יהודי. והיא מישלינגית, היא ילדה חצי יהודיה, חצי גרמניה, ולכן היא לא נשלחת בשום משלוח, לעומת חבריה שכן נשלחים בשילוחים, ולאט לאט נפרדים ממנה. נפרדים ממנה גם בעקבות מחלות ותמותה. וגם כאשר הם נשלחים להירצח, וביומן הזה, באותו ספר זיכרונות שרות צדקוני שומרת כל השנים, החברים שלה ממש בזמן המלחמה, שנת 42-43, אנחנו רואים את זה בדפי הספר זיכרונות, כל אחד ואחד ממנה ממש נפרד ממנה, מעודד אותה ונפרד ממנה. גם רואים שבאמת מדובר בילדים, יש שם ככה לבבות ועצים וציורים. נכון, מאוד מאוד, ציורים שמאוד אופייניים לספרי ברכות כאלה, אבל כשאתה נוגע במילים, אתה מבין שיש פה גם מילים עם הרבה קושי, הרבה קושי. זה לא סתם פרידה מחברה לכיתה, בדיוק. זה פרידה מהחיים, וזה מאוד מאוד קשה לקריאה. רות שומרת את זה כל השנים. מי שמוסרת את זה זאת ביתה אדית, ואנחנו יכולים לדעת על סיפורה של רות רק מדבר אחד. הנכד שלה כותב עבודת שורשים כשהוא בבית הספר, וזו הפעם היחידה שרות באמת מספרת על הספר זיכרונות ועל קורותיה בזמן השואה, והיא מספרת ומשתפת עד כמה היה לה קשה האירועים האלה שבו כל פעם מחדש היא נאלצת להיפרד מהחברים. אז בנקודה הזאת באמת אני רוצה שנדבר קצת על לאסוף את השברים, על הפרויקט של יד ושם, כי אנחנו בשנים האחרונות כל הזמן מדברים על כך שנשארים פחות ופחות שורדים ושורדות מתקופת השואה שיוכלו לספר בעדות ראשון מה קרה להם. ואתם כמובן מושיבים אותם, מי שמסכים, מי שנשאר עוד לצלם אותו, שיספר את הסיפור שלו כדי שאפשר יהיה להקרין, לשדר את זה לדורות הבאים. אבל גם בתוך הפריטים האלה, כמו ספר זיכרונות שתיארת עכשיו, יש הרבה מאוד היסטוריה. אז תסביר קצת איך אתם פונים לאנשים, וגם כמה את מעריכה שיש עוד לאסוף. אז באמת מטרת הפרויקט הזה של לאסוף את השברים הוא להאיץ את פעולת איסוף הפריטים האישיים מהמקורות האישיים, מהבתים הפרטיים, כי אנחנו מאמינים שבכל בית פרטי יש פריטים מתקופת השואה שיכולים להעיד על הסיפור האישי, האנושי, בתקופת השואה. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, מכתבים אישיים בין ההורים שלי, מה זה מעניין אתכם? אבל זה מכתבים אישיים תחת תקופה קשה,
שחשוב לתעד אותה, וחשוב להעביר את המסר, ודרך הסיפור האישי, דרך הסיפור האישי בתקופת השואה, אנשים מתחברים לסיפור האישי ולומדים אותו. וחשוב להעניש באלף, נכון? זה הפך להיות אחד הקשיים בעברת זיכרון השואה. נכון, כי בסופו של דבר, כשאנחנו מדברים על מספר גדול כמו 6 מיליון, זה מספר מאוד מאוד גדול, וכשאנחנו מגיעים לרזולוציה של כל סיפור וסיפור אישי, מאחורי כל שם כזה, יש סיפור אישי, וחיים, וניסיון, ומאבקים לשרוד, זה באמת עוד יותר מעצים את ההבנה של התקופה הקשה הזו. וכל פריט כזה אוגר בחובו סיפור, וחשוב מאוד שכל פריט כזה יתועד במסגרת הסיפור האישי אותו הוא מייצג. אז למי שיש בבית עוד פריטים, והוא רוצה שהם יגיעו אליכם ליד ושם ולמסור לכם אותם, אנחנו שמנו פה את המספר טלפון על המסך, וככה יכולים ליצור איתכם קשר. אורית נוימן, תודה רבה שבאת אלינו היום. תודה רבה. בית המשפט העליון בארצות הברית דן בימים אלה בתיק ייחודי. זהו המקרה של ג'וזף קנדי, מאמן פוטבול, שהתבקש להפסיק להתפלל עם שחקניו והתלמידים אחרי המשחקים, וכשסירב לעשות זאת, הוא הורחק מתפקידו. אז זה אולי נשמע כמו סיפור קטן של איש אחד, אבל זה למעשה דיון מרתק על דת ומדינה בארצות הברית. דוקטור יואב פרומר, ראש המרכז לחקר ארצות הברית באוניברסיטת תל אביב, נמצא איתנו, שלום לך. שלום, בוקר טוב. אז בעצם כל הדיון הזה שמתנהל בימים אלה בבית המשפט העליון בארצות הברית, הוא דיון סביב הסעיף הראשון לחוקה האמריקנית. כן, אז באמת התיקון הראשון לחוקה האמריקאית, והעובדה שזה באמת, זה הדבר הראשון שהמייסדים של ארצות הברית, סוף המאה ה-18, היה כל כך חשוב להם לבסס, זה באמת את ההפרדה. את ההפרדה בעצם בין הדת, ואני מדגיש פה, הביטוי הציבורי של הדת, מבחינת מוסדות המדינה, אל בין החיים האזרחיים. והעובדה כמו שאמרת, שזה עומד ביסודה של החוקה, מבהיר כמה זה חשוב. והסיבה לכך היא באמת שלארצות הברית יש הרבה מאוד בעיות לאורך ההיסטוריה היו, ונושאים שמכתבים אותה, כמובן גזע, ולאום, אבל יותר מכל דבר אחר זה, בהתחלה זה היה דת, וזה בגלל האופן שבו ארצות הברית נוסדה, והסיבה למעשה שבה המתיישבים הראשונים לארצות הברית הגיעו, שזה עבור חופש דתי. ואז אולי נגדיר או נזכיר בעצם מה ההגדרה הזאת של חופש דתי בארצות הברית, זה שכל אחד מורשה לקיים את הדת ולהאמין כרצונו, אבל יש הפרדה מאוד ברורה בין המישור הפרטי לבין המישור הציבורי, ועוד יותר כשמדובר במוסדות ממשלתיים או חינוכיים. בדיוק, ואיפשהו זה האוקסימורון, כי בניגוד לאירופה למשל, או למדינות אחרות, כמו ישראל אפילו, שהדת היא ממוסדת, האירוניה הרי שארצות הברית היא מדינה, אולי המדינה המערבית הכי דתית בעצם, כלומר עובדתית אמפירית היא המדינה הכי דתית, הרבה יותר מאירופה לצורך העניין, וזה על אף העובדה שהדת מופרדת מהמדינה בחוק, באופן מאוד קיצוני אפילו. אז דווקא בזמן שיש הפרדה חוקתית בין דת ומדינה, ארצות הברית נותרה המדינה הכי דתית, מבחינת למשל מספר האחוז באוכלוסייה של אנשים שמזוהים כדתיים, שהולכים באופן קבוע למוסד דתי, בין אם זה כנסייה, מסגד או בית כנסת. אז זה אני חושב משהו מאוד אירוני, אבל באמת כמו אמרת, המילת מפתח פה היא ציבורי. כלומר, אמריקה במרחב הפרטי היא מעודדת דת, זה חלק אינרנטי מהתרבות האמריקאית, תמיד היה, מאז המייסדים בתחילת המאה ה-17 אפילו, אבל כל ביטוי ציבורי תחת הממשל, בין אם זה הממשל הפדרלי או הממשל המקומי, המדינה, הוא אסור לחלוטין, וזה בעצם הסגה והנושא שהבית משפט עליון עכשיו צריך לדון בו מקרה של השופט פוטבול, של קנדי, והוא יצטרך להכריע בעניין. אז תסביר לי איך אנחנו רואים עכשיו, בזמן שדיברת, את התמונות של ביידן, הנשיא ביידן נשבע לנשיאות, כשהוא עם יד על התנך,
ואנחנו גם שומעים נשיאים אמריקנים לאורך השנים משתמשים באלוהים ובאמונה כאל ערך שמחבר את האמריקאים. אז תסביר לי, תיישב לי את הניגודיות הזאת. אז קודם כל, יש לי ניגודים שאי אפשר ליישב. אז נגעת באמת באחת מהסתירות המהותיות של ארצות הברית. מה שמעניין באמת, אני חושב, אנחנו תמיד חושבים, אנחנו אומרים מתי תהיה נשיאה אישה, חשבנו עם קלינטון, מתי יהיה נשיא או נשיאה קהילת הלהט"ב, מתי יהיה נשיא או נשיאה היספנים, זה גם חלק מהשיח, אבל כל הדברים האלה, אני חושב שזה יהיה אימור מחושב לומר שכל הדברים האלה יקרו לפני שיהיה נשיא או נשיאה אתאיסט, וזה כבר בא ואומר לנו משהו, אני חושב, על התרבות האמריקאית, אבל בהקשר הזה, נכון, כל נשיא נשבע על תנך בעצם, ואני חושב שזה חלק מהמסורת, וגם חלק מהסתירה, כי בסוף ארצות הברית היא כן מדינה מאוד חילונית גם, מבחינת החוק, אבל מבחינת הנורמות, כל נשיא, ואת צודקת, בטח מאז הפוליטיזציה של הדת בשנות ה-70, והעלייה של הימין השמרני, תחת שהגיעה לסיום עם רייגן ב-1980, משתמש בדת, ועושה, כלומר, הייתה פוליטיזציה של הדת, וזה הפך לחלק מאוד אינרנטי, גם אצל הדמוקרטים, אגב, זה לא רק משהו של רפובליקנים, שכולם, במובן כזה אחר צריכים לדבר על הדת, או צריכים להזכיר שהם הולכים לכנסייה, זה היה נכון לגבי אובמה, לגבי קלינטון, וודאי לגבי רפובליקנים כמו את ג'ורג' דאבליו בוש, הוא גם היה אבנגליסט נוצרי. זה מעניין שאתה עכשיו מזכיר רפובליקנים ודמוקרטים, כי באמת יש לזה תפקיד בהחלטה של בית המשפט העליון, ובהחלטה הצפויה, כשיש כרגע רוב של שופטים שמרנים, שזה בעקבות בין היתר המינויים בזמן טראמפ, למשל של הג'אג' קוונו, ואם יחליטו שהחקת אותו מאמן פוטבול הייתה לא צודקת, ושהביטוי, ביטוי הדת במרחב החינוכי, כפי שעשה, הוא בעצם היה חופש דת אישי, זה יכול להשפיע על החלטות אחרות בארצות הברית? חד משמעית, חד משמעית. אני חושב שהמקרה הזה כל כך מיוחד, כמו כל המקרים שבית משפט העליון מוכן לפסוק, הרי הרוב המוחד של המקרים שמגיעים אליו הוא לא מוכן לדון בהם, אבל העובדה שהוא כן מוכן, זה כי הוא מבין, כמו שאמרת, שיש פה משהו רחב יותר, אני חושב שהמשמעות היא שזה מבחן, זה מבחן לחופש הדת בארצות הברית, שעשוי לפרוץ את הסכר במובן מסוים. יש פה בית משפט, לא רק עם רוב של 6-3 שמרנים, רובם גם קתולים, זה נורא חשוב, הם קתולים מאמינים, כלומר, הם הולכים לכנסייה, יש להם מערכת ערכים מאוד, מבחינה לפחות תרבותית חברתית, יחסית, נקרא לזה שמרנית, או אני לא רוצה להגיד קיצונית, כי זה לא יהיה נכון, אבל קפדנית, נקרא לזה ככה. ואם ההרכב החדש הזה יסמן פה, שהוא באמת מוכן לפתוח את הדבר, ולהרחיב את היריעה מבחינת הפרשנות של מה מותר, מבחינת ביטוי הדת במרחב הציבורי, זה עשוי להיות רגע מהפך, ותזכרי שאנחנו בימים האלו גם אותו בית משפט דן בהפלות, בחוק ממיסיסיפי, שגם, שזה הכל בסוף הוא כן נוגע לחופש הדת, ואם בית המשפט יסמן במקרה הזה שהוא לכאורה טריוויאלי, על איזשהו מאמן פוטבול בוושינגטון של בית ספר, אז זה באמת עשוי לסמן שאנחנו באיזשהו רגע של מהפכה אפילו, שפתאום חופש הדת באמריקה יקבל ביטוי אחר, הרבה יותר מטירני, מבחינת כמה שניתן לבטא במערכת הציבורית. וזה מעניין באמת שהזכרת את סוגיית הפלות, שגם מאוד ככה על הפרק בחודשים האחרונים במדינות שונות. שאלתי את עצמי אם החיבור שלי, חשבתי על זה ושאלתי את עצמי אם זה חיבור נכון או קצת מהיר מדי, אבל בעצם אנחנו רואים שגם דיברנו על שופטי בית המשפט העליון, אבל גם מושלים במדינות שהם אנשים יותר שמרנים ולוקחים לשם את ארצות הברית שלהם. האם זה גם מגמה שאנחנו רואים בקרב האוכלוסייה האמריקנית, איזו חזרה או נטייה לשמרנות וגם חזרה לדת? אז פה דווקא מבחינה סטטיסטית, לאו דווקא, כלומר, שוב, אמריקה עדיין נותרה, אני הסתכלתי אתמול, אמריקה עדיין נותרה יחסית למדינות המתועסות המערביות הכי דתית, הרבה יותר מהמדינות באירופה, מבחינת למשל השתתפות בכנסייה או תפילה יומית או דברים כאלה,
אבל עדיין המגמה היא לא המגמה של עלייה. אני לפחות שאנחנו מסתכלים 10-20 שנים אחורה, אז זה לאו דווקא נכון, אבל מה שכן, אני חושב שהתייחס לזה, הפוליטיזציה הגוברת. אז גם אם רוב הציבור האמריקאי לא הפך ליותר דתי או יותר חילוני, יש איזשהו סטטוס קוו, התפקיד של זה כאמצעי, אפילו נשק בתוך הפוליטיקה האמריקאית, במיוחד בימין האמריקאי, הזכרת מושלים, אנשים כמו דסנטיס, המושל של פלורידה, בטקסס הם מבינים את זה, אז הרבה מושלים, וגם טראמפ אגב הבין את זה, מזהים בזה איזשהו משהו שיכול, נכון, לעורר את הבייס, להפיק עבורם רווח פוליטי, ולכן הם גם יותר ויותר מדברים על זה, יותר ויותר מצביעים על זה, כאיזשהו דרך בעצם להשיג הישגים פוליטיים. דוקטור יואב פרומר, תודה רבה לך. תודה לך. למפלגת השלטון של סינגפור יש מנהיג חדש. שמו לורנס וונג, ואומנם יש עוד זמן, אבל הוא במסלול להפוך לראש ממשלת סינגפור הבא, ב-2025. אז מי הוא? כיצד שורשיו האישיים, אב שהוא יליד סין, מול החינוך האמריקני שקיבל, צפויים להשפיע על מדיניותו העתידית וגם הנוכחית? ומה האתגרים שכבר עכשיו עומדים לפתחו? טל רשף, יועץ ומלווה לפעילות מול שוק אסיה, שלום לך. שלום, שלום לכם. אז אתה יודע, הוא יהפוך להיות ראש ממשלה ב-2025, אם הכל יתנהג כפי שזה מתנהג כבר 60 שנה בסינגפור, ובכל זאת, לורנס וונג הוא האיש שכדאי לדבר עליו עכשיו, למה? כי יש איזשהו מסלול בסינגפור שחוזר על עצמו. סינגפור היא על הנייר, ואולי אפילו לא רק על הנייר, היא מדינה דמוקרטית, יש לה בחירות, אזורי בחירה וכך הלאה, אבל המערכת הדמוקרטיה הזאת היא מערכת מאוד מתוזמרת, ולמעשה מאז שהיא קמה בסוף שנות 50, תחילת שנות ה-60, תמיד אותה מפלגה זכתה בבחירות, מפלגת הפאפ. PAP, שהמייסד של הרפובליקה, אדון לי, קואן יונג, הוא היה מטעמה, וגם כל אלה שהגיעו אחריו. עכשיו, ברגע שהמנהיג הנוכחי, הבן של לי קואן יונג, עומד לפרוש, מפלגת הפאפ, או הגוף שהיא מינתה לצורך העניין הזה, מתכנס, בוחר מישהו, זה ברור שהוא יבחר, בגלל שלא רק בגלל שהם תמיד זכו, אלא הם תמיד זכו בפער ענק, של לפחות 60%, 70%, אז ברור שמי שהם בחרו, יהיה ראש הממשלה הבא, הם ידאגו לזה, ובגלל זה גם הזהות שלו כל כך חשובה להבנה של עתיד של סינגפור. אז בוא נדבר באמת על הזהות שלו, אמרתי ממש ככה בכמה מילים, מצד אחד אבא שנולד בסין, מצד שני חינוך אמריקני, לא סתם אני שמה את סין מול ארצות הברית, אבל אני אתן לך להרחיב בעניין הזה. כן, תראי, האבא באמת היגר לסינגפור, צריך לזכור שסינגפור היא מדינה מולטי-אתנית, שיש בה הודים ומלאים כמה מערבים, אבל הרוב הגדול, 70% בערך הם ממוצא סיני, אחד מהם זה האבא של אדון לורנס וונג, שנולד בסין והיגר לסינגפור, בדרך כלל המאגרים היו מאגרים של עבודה, אנשים שבאו לחפש שם את העתיד המקצועי שלהם, ולורנס וונג גדל במשפחה שמעמד בינוני לא גבוה, בשיקון, קיבל חינוך באמת החינוך הממלכתית, לא הפרטית, אבל הוא היה פשוט מבריק. נשלח עם ללימודים של תואר ראשון, אחרי זה תואר שני בארצות הברית, והדברים האלה משפיעים. מצד אחד, צריך לזכור, טוב, בקרקע לשני הצדדים, צריך לזכור שסינגפור נמצאת במזרח אסיה, שבה יש היום איזשהו מאבק מאוד בוטה, מאוד חזק, בין הקואליציה של ארצות הברית מצד אחד, שהיא אוסטרליה ויפן והודו ומדינות נוספות שולחות מצטרפות, מצד שני סין, המעצמה עולה. עכשיו, סינגפורי שנמצא בתוך הסיפור הזה, כמו למשל המשפחה של לורנס וונג, הוא מצד אחד יש לו איזושהי כמיהה, איזושהי הזדהות, איזשהו רגע שמדבר בכיוון של סין, כי זאת האמא התרבותית שלהם, הוא אוכל סיני, הוא מדבר סינית מנדרינית בבית, וכך הלאה, הוא הולך להתפלל במקדש של קונפוציוס בעיר, ומצד שני, המאבק הזה מצית מצד אחד אוטוריטה סינית דיקטטוריאלית, ומצד שני, את סינגפור שלמרות שהבחירות הן די מתוזמרות, תכל'ס זה מדינה דמוקרטית, או אוריינטציה דמוקרטית עם חקיקה מערבית, ולכן הלב נוטה יותר לכיוון המערבי, של הקואליציה של ארצות הברית. ואז
במיוחד אם הוא סבר את הידע האקדמי שלו תחת מערכת החינוך האקדמית של ארצות הברית, זה משפיע, ובתוך האישיות שלו יש משחק בין שני כיווני השפעה הללו. ומה אנחנו יודעים על באמת הכיוונים שהוא צפוי לצאת אליהם, כאשר הוא לא חדש בפוליטיקה בסינגפור, גם היה שר האוצר, הוא בטח כבר התבטא בסוגיות מאוד מרכזיות, כך שאנחנו כבר אמורים לדעת להעריך מה תהיה סינגפור תחת לורנס וונג. תראי, קודם כל, לגבי העניין של התבטא, אנחנו מדברים על סינגפור, אנחנו לא מדברים על אירופה, לא על ארצות הברית, לא על ישראל, זאת אומרת שאם אתה חבר פרלמנט, או אם אתה שר זוטר, כמו שהיה בחילת הדרך, או שר בכיר בהמשך, אתה במפלגת ה-PAP, 100%, אתה מתבטא במה שהגדירו לך להתבטא. ההיררכיה, המשמעת שמה, הן אסיאטיות, הן לא אירופאיות לצורך העניין, ככה שכל ההתבטאויות שלו היו התבטאויות על פי הקו שמנהיג המפלגה התווה. וגם זאת אחת סיבות שבללם בחרו אותו. אם הוא היה דיסידנט, אם הוא היה טראבל מייקר, אף אחד לא היה בוחר אותו, כי ההרמוניה בתרבות הסינגפורית היא קריטית. לא שהיא חשובה, היא קריטית, היא יותר מאשר חשובה. יחד עם זה, אם בכל זאת מנתחים את הכיוונים, ומנתחים את האישיות שלו, ומנתחים את ההשפעות עליו וכך הלאה, צפוי שהוא ינקוט קו מערבי. כלומר, תיארתי מקודם את שני הכוחות השונים שמושכים אותו, נראה לי, כמו שאני מנתח את האיש החשוב הזה, שהנטייה הטבעית שלו תהיה יותר לכיוון הקואליציה שארצות הברית מקימה. ולכן אולי הוא גם נבחר, נכון? כי זאת לא... הבחירה שלו לראש המפלגה היא כאשר מה שאתה אומר עכשיו ידוע גם למי שמחליט לשים אותו בתפקיד הזה. נכון, וצריך להבין את מערכת החשיבה הממלכתית של סינגפור ושל המפלגה שלו, כמובן מפלגת השלטון. סינגפור היא מדינת כלכלה, היא נמצאת בתוך האיחוד של מדינות דרום מזרח אסיה, היא צריכה שקט תעשייתי, היא צריכה שווקים פתוחים, היא מהווה מרכז של בנקאות, של מרכזי חברות, של ביטוח, של פיננסים, של שירותים שנותנים לעולם גלובלי, ובשביל זה צריך שקט סביבתי, לא רק צריך הרמוניה בתוך המפלגה, צריך הרמוניה בתוך הריג'ן של מזרח אסיה. עכשיו, אם סין עולה לצורך האינטרסים של סינגפור, סינגפור תהפוך להיות מדינה וסלית שלה, שתנגן כינור שני אחרי הונג קונג ואחרי בייג'ינג ואחרי שנגחאי, ולעומת זאת, אם הקו הקיים שהוא פרו-מערבי, פרו-אמריקאי, הוא זה שיעלה לסינגפור, שהיא כאמור הב שנותן שירותים לכולם, יש מקום הרבה יותר משמעותי, וסינגפור חושבת עם שלושה עקרונות, שזה כסף, כסף ושוב פעם כסף. אוקיי, אז אבל מעבר לבעצם לשמור על הקו הזה של כלכלה חזקה שמאפשרת עצמאות מסוימת, אז מה עוד האתגרים שיעמדו לפתחו, וגם מה בעצם הסמכויות שלו כבר עכשיו, עד כמה התפקיד שלו כמנהיג המפלגה מאפשר לו להשפיע על המדיניות? יש לו רשימה של אתגרים. האתגר הזה באמת למצוא את עצמו בתוך המאבק המזרח אסיאתי הוא נורא חשוב. דבר שני, זה סינגפור מאז הקמתה נמצאת בהתפתחות כלכלית פנטסטית. אחת המרשימות ביותר בעולם, רק בשביל לסבר את האוזן, התוצר המשק הגולמי שלה לאדם הוא פי 1.5 מאשר זה של ישראל, שהיא מדינה מאוד מפותחת מבחינה כלכלית. אז... אתה צריך לשמר את זה, וככל שאתה עולה יותר למעלה, יותר קשה לשמר את הסיטואציה שלך. דבר שני, הישג שני שסינגפור הצליחה ליצור לאורך שנותיה, זה שהיא יצרה, שוב, אמרתי הרמוניה, גם פה, הרמוניה חברתית. יש שם אנשים, כפי שעברנו, מקבוצות אתניות שונות, ממעמדות סוציו-אקונומיים שונים, היא מצליחה ליצור שם מדינה כמעט עם אפס פשיעה. כמעט עם אפס פשיעה. אני זוכר פעם ראשונה שאני הגעתי לסינגפור, עברתי ליד תחנת משטרה, והיה שם שלט גדול, low crime is not no crime, כלומר, פשע נמוך אינו היעדר פשע. יפה. זה שהם הגיעו לכך שרמת הפשע שלהם היא פחות מ10% מאשר בעולם המערבי, זה לא מספיק להם, והשליט הבא, יצטרך לדאוג לזה. זה הדבר השני שהוא צריך לדאוג, הוא צריך לדאוג להמשיך ליצור את החיים ביחד, הקונביביאליות של הקבוצות השונות. כן. טל רשף, תודה רבה לך. תודה לך, כל טוב.
תודה, תודה. ועד כאן משחק חוץ. תודה גם לאורחים ולאורחות שהיו איתנו היום, לכם ולכן, כמובן, הצופים והצופות. תודה רבה לתמי שמה שתרגמה לשפת הסימנים. אנחנו נזכיר שכל התוכניות שלנו זמינות לצפייה ביוטיוב, גם התוכנית הזאת, תכף תעלה, ותהיה המשך לצפייה מענה. אנחנו נתראה לא בשבוע הבא, כי זה יום עצמאות, אחר כך.